נוזיר דף מ"ח, אנחנו מתחילים עשר שורות מסוף העמוד הקודם. אומרת אמר עד כאן לא פליגי לא נחלקו רבנן ורבי אליעזר במשנה. כאשר אלא בכהן גדול ונזיר כי כה לבעד הדדי כשהם הולכים יחד הם מי מהם עדיף שייטמא. מי קדושתו יותר חשובה. אבל חד חד לחודי כולם מסכימים שברי תמויינו שגם נזיר וגם כהן גדול, כל אחד, כשהוא פוגש מת מצווה, הוא צריך לטפל בו. מנוע הנמילא לטענו רבנן. כתוב אצל הכהן הגדול, על כל נפשות מת לא יבוא. מי זה כל הנפשות מת? במה הכתוב מדבר? אי ברחוקים, שהם לא קרובים שלו. למה צריך לכתוב את זה? קל וחומר הוא. ומה הכהן, הדיוט שהוא מתעמם לקרובים, בכל אופן אינו מתעמם לרחוקים. כהן גדול שאינו מתעמם לקרובים, אינו דין שאינו מתעמם לרחוקים. אלא ודאי מה הכוונה על כל נפשות מת לא יבוא, אלא בקרובים הכתוב מדבר. עכשיו שהפסוק בא ומפרט, לאביו ולאמו לא יטמע, מה המסר? לאביו, זה בא לדרשה, לאביו עוד אינו מתאמה אבל מתאמר למת מצווה. ומה דורשים מהמילה ולאמו? לגזירה שווה לכדי רבי נתניה. רבי אומר, גבי נזיר במותם אינו מתאמן. רק לטומאת מת אסור לו להיטמא. אבל אם ייטמא הוא לנגעם ולזיוותם, עם אבא שלו, עם נגע או עם זיווה, מותר לו להיטמא לטומאה כזאת. ואין לי הבן בנזיר בכהן גדול מניין. אמרת, לא יאמר אמו בכהן גדול, כי הרי הפסוק הזה מיותר, שאין תלמוד לומר, שעריקה וחומר למה זה מיותר? ומה אם במקום שכהן אדיוט מתאמא לאחיו מאביו? בכל אופן, אין כהן גדול מטמא, לא רק לאחיו, אלא אפילו לאביו. מקום שאין כהן אדיוט מטמא לאחותו מאמו, זה פחות אין אינו דין שאין כהן גדול מטמא לאמו? נו, אז אם זכית מהדין, כבר למדת את זה מהקל וחומר הזה. אז מה באמת הפסוק בא ללמד? מה התלמוד לומר אמו בכהן גדול? מופנה. להקיש ולתנו נמינו גזירה שווה. נאמר אמו בנזיר ונאמר אמו בכהן גדול. מה אמו האמור בנזיר? אנחנו כבר יודעים שרק מצד מיתה אסור לו להיטמעות להם. במותם אינו מיטמע, אבל מטמע הוא לניגמו לזיבתם. אף אמו האמור בכהן גדול, במותם אינו מיטמע, אבל מטמע לניגמו לזיבתם. אשכחן, כהן גדול, שמותר לו להיטמע למת מצווה. נזיר מנהלן, דתניא. עכשיו מביאים פסוקים על הנזיר. כל ימי הזירו לשם, על נפש מת לא יבוא. כך כתוב בפסוק הראשון. שומע אני אפילו נפש בהמה במשמע, כעניין שנאמר, מה כן בהמה? גם היא נקראת נפש. תלמוד לומר, הנפש מת לא יבוא. נפש מת זה בנפש אדם הכתוב מדבר. רבי ישמעאל אומר, אין לו לא צריך. למה? הרי הוא אומר לא יבוא. לא יבוא בנפשות המטמאות בביאה הכתוב מדבר. בהמה לא מטמאת באוהל. טוב, עכשיו הפסוק הבא בנזיר כתוב לאביו ולאמו, לאחיו ולאחותו, לא יטמא להם במותם. אז לאביו ולאמו, מה הם לומדים מזה? לאביו ולאמו אינו מטמא, אבל מטמא הוא למת מצווה. עד שלא יאמר, יש לי בדין, אני יכול ללמוד את זה לבד. מה, מה אני יכול ללמוד? ומה הכהן גדול שקדושתו קדושת עולם? מטמא למת מצווה. נזיר שאין קדושתו קדושת עולם, אינו דין שמטמא למת מצווה, אז למה צריכים איתור מיוחד בנזיר? אומרת אומר תמרא, יש דחייה. לא. אם אמרת בכהן גדול שהוא לא כזה חמור, למה? שכן אינו מביא קורבן על טומתו. לכן הוא יכול להתאמות למת מצווה. תאמר בנזיר שמביא קורבן על טומתו, או אילו מביא קורבן על טומתו, לא ייטמא למת מצווה. לכן צריך את הפסוק, תמוד לומר, לאביו ולאמו לא ייטמא, אבל מיטמא למת מצווה. טוב, אמרת אמרה, מי אמר לך שזה המסר? או אינו אלא, אולי הפסוק הזה בא ללמד, או אינו מתעמל לאביו ולאמו, כיוון שלהם יש לו הרבה צער כשהם נפטרים, אבל מה לשאר מתים. אולי זה המסר? אמרת אמרה, לא יכול להיות, אמרת קל וחומר. ומה הכהן, אידיוט שמתעמל לקרובים, אינו מתעמל לשאר מתים. נזהיר שאינו מתעמל לקרובים, אינו נדין שלא התעמל לשאר מתים? אז היה מה התלמוד לומר לאביו ולאמו, להביא ולאימו עודו לא מתאמא אבל מתאמה, הוא למת מצווה <קש> אז סיימנו להבין מאיפה יודעים שנזיר מתאמא למת מצווה ממשיכים הלאה עד שלא יאמר יש לי בדין לכאורה גם לזה לא צריך פסוק נאמרו קללות בכהן גדול ונאמרו קללות בנזיר יש כללים שם יש כללים כאן בוא נלמד מה הקללות האמורות בכהן גדול להביא ולא מתאמא אבל מתאמא למת מצווה אז גם הכללים אף קללות האמורות בנזיר תלמד לאביו אינו מטעמה, אבל מטעמה ל"מת מצווה". או, יש אופציה אחרת ללמוד. קלך לדרך זו, נאמרו קללות בכהן אדיוט ונאמרו קללות בנזיר. מה קללות אמורות בכהן אדיוט? מטעמה לאביו. אף קללות אמורות בנזיר, מטעמה לאביו. אז לכן תלמוד לומר, לאביו ולאמו לא יטעמה. אה, למת מצווה, מטעמה. רגע, יש פה איזה שיבוש. <laughs> לפני רגע אתה אומר, רגע, אולי... תלמד נזיר מכהן אדיוט, שכמו כהן אדיוט נטמא לאביו, גם נזיר אולי יטמא לאביו. אז מה אתה אומר שלומדים מהפסוק מת מצווה? מיד הגמרא מבררת, המבעלה היא לומר שאין מתמא לאביו, אלא, כך כוונת הבריתה, תגרוס לו ככה. אלא לאביו זה באמת בא לומר שאין מתמא לאביו, גמרנו. זה לא מלמד על מת מצווה, אבל כתוב לאביו ולאמו, לאחים ולאחותו. מדלגת הגמרא לאחיו. לאחיו אינו מתאמן. מה החידוש? מה הלימוד כאן של הפסוק? זה בא ללמד. דווקא לאחיו אינו מתאמן. הלמת מצווה מתאמן. ולאמו, שכתוב אצל הנזיר, זה מה בא ללמד? נגזרה שווה לכדי רבי. כמו שרבי למד בעמוד הקודם. שכמו שבנזיר אנחנו יודעים במותם, אינו נצמא להם, אבל... נטמא להם לנגעם ולזיבתם, אז כך גם האמו של הכהן גדול. לכהן גדול מותר לטמא לאביו ולאמו בנגעם ובזיבתם. ולאחותו, מה לומדים? לכתניא. דתניא לאחותו, מה תלמוד לומא? הרי שהלך לשחוט את פסחו ולמול את בנו. הוא עוסק במצווה חשובה. מצווה כל כך חשובה שאם מבטלים אותה, שעליה כרת. ושמע שמת לא מת, יכול להיטמע. אמרת לא ייטמע, שימשיך עם המצווה שלו. יכול לא ייטמע גם למת מצווה? תלמוד לומר לאחותו. שנאמר פה אצל הנזיר. כיוון שזה מיותר, תדרוש את זה לכל אדם רגיל. לאחותו הוא דהינו מטמאה למת מצווה מטמא. המסר הזה בא ללמד שכל אדם שעסוק במצווה ילך לטמאות למת מצווה. <קקקק> עד כאן היה רבי ישמעאל. רבי עקיבא אומר על הפסוק על כל נפש מת לא יבוא. נפש אלו הרחוקים, מת אלו הקרובים. לאביו ולאמו אינו מטמאה אבל מטמא הוא למת מצווה. מה דורשים מלה אחיו? שאם היה גם כהן גדול וגם נזיר, דווקא לאחיו אינו מתאמה, אבל מתאמה הוא למת מצווה. זאת אומרת, ברבי עקיבא לומדים שאדם נתאמה למת מצווה גם אם הוא כהן גדול פלוס נזיר. לאחותו, כנתניה, כמו שאמרנו מקודם, הרי שהיה הולך לשחוט את פסחו ולמול את בנו, שלמת מצווה, זה דוחה את המצוות עשה אפילו שיש בה כרת. טוב, אומרת הגמראו לרבי עקיבא, גזירה שווה דרבי מנהלי. מלאביו ולאמו הוא דרש שהוא מטמא למת מצווה. אז מאיפה הוא ידרוש את הגזירה שווה שכהן גדול יכול להיטמא לנגע ולזב, למצורע ולזב? אמר לך, כיוון דאמר מה? אם היה כהן גדול ונזיר, כל כך קדושתו חמורה, לאחיו אינו מתאמה אבל מתאמה הוא למת מצווה אז מה לי כהן גדול לחודם מה לי נזיר וכהן גדול אז אם כן לא צריך ללמוד מלאביב ולאימו שמותר לו להתאמות למת מצווה כיוון שאנחנו כבר לומדים את זה מלאחיו אז מה הבאה לאמו? לגזרה שווה של רבי ולרבי ישמעאל כהן גדול והוא נזיר מנאלה לא היה לו פסוק מיותר ללמד שאם הוא גם כהן גדול וגם נזיר שנטמע לאמת מצווה. הוא עונה לך כיוון דשארי רחמונה חד לב גבי מת מצווה. התורה התירה לו אחד. אז מה לי חד לב? מה לי תראי לוי? אחותו למה לי. שאה כדעתך אמיניה כי שרי רחמונה לאמת מצווה דווקא נזיר וכהן איסור לב, האיסור שלהם להטמות זה איסור לב הוא. אבל מילה או פסח דכרת אם יבטלו אותם. אז אולי לא יטמא למת מצווה, ולכן היה צריך לטלח אותו, קומה שמעלון, ללמד שגם הם שמסוקים במצווה כל כך חשובה ומצוות עשה שיש בה כרת, יבטלו אותה ויתעסקו עם המת מצווה. עד כאן, דף מ"ח.